אחים יקרים, קוראים לי זיו וזאת ליזה אשתי. אנחנו הורים של אופק, איתי, דניאל ועידו. אנחנו גרים ביישוב גבעת זאב, יישוב קטן עם קהילה מדהימה ותומכת. אנשים נפלאים, דתיים וחילונים. ב-27 לרביעי השתנו החיים שלנו, כשהבן הקטן והמתוק שלנו עידו נפטר באופן מפתיע בגיל 3.5. עידו הלך לישון עם חום ולא התעורר. מתוך הכאב הרב שאנחנו חווים על המוות של עידו, החלטנו לחשוב מה עידו אהב בחיים שלו ואיך החיים של עידו יהפכו להיות יותר משמעותיים לכל הסובבים אותו. עידו שלנו היה ילד מיוחד, ילד של טבע. אהב את הפרחים ואת העצים, זיהה את השמות שלהם. הוא למד ולימד אותנו על הפשטות שבטבע. עידו אהב ללכת לטיולים בטבע, הוא היה שובב ולא פחד משום דבר. חייך המון והצחיק אותנו בלי הפסקה. אחרי שעידו נפטר, חיפשנו דרך להנציח אותו. דרך מיוחדת שתנציח את האופי הקסום שלו. אנחנו מתכננים להקים חממה אקולוגית בבית הספר, בו לומדים 3 ילדינו. החממה תנציח את עידו באמצעות חינוך סביבתי. המבנה יהיה שוקק חיים וישמש מאות תלמידי בית הספר בלמידה משמעותית שתאפשר להם לשלב לימודי טבע וטכנולוגיה. החממה תשמש את תלמידי בית ספר במסגרת תוכנית הלימודים של משרד החינוך ותשמש גם תלמידים מבתי ספר נוספים בסביבה. כל מי שיגיע לחממה יוכל ללמוד גינון, שתילה, גידול צמחים באמצעות טכנולוגיות בצד לימודי הליבה, חשבון, עברית, אנגלית וכל זאת בדרך לא שגרתית. עידו הכניס הרבה שמחה למשפחה שלנו וחיבר את כולם. הוא אהב לשחק בגינה שלנו וגרם לכל כך הרבה אושר לכל מי שהכיר אותו. עידו אהב לספר את הסיפור של מיץ פטל, שמתאר את הדברים היפים והפשוטים שיש בחיים שלנו. אתה אביל, לא נכן, אתה איתוס. אתה נמר, לא נכון. בואו, תהיו שותפים לפרויקט גדול שיאפשר למאות ילדים ללמוד ולחוות באופן פשוט את הטבע והסביבה. אני מזמין אתכם להיכנס לאתר ולתמוך בפרויקט. בעזרת ההשקעה של כולנו נוכל לעשות טוב יותר לילדים שלנו כמו שעידו היה רוצה וגם להנציח אותו.